מה קורה אנשים כאן בישראל גיים במשחק סורווייבל במפת טרמינל? בואו נתחיל. מתחנן. יש! אין לאגים. חלק! מה זה? לאגים אבל קטנים יותר. שאתה זז למעלה אתה רואה. לשמוע את הפלאפון שלך רוטט. הפלאפון שלי לא רוטט. של מי? כן, שלי כן רוטט. רואה, אני שומע כבר. זה יובל. אז מה? סתם מה הם עושים? לא נעים. מי זה, יובל? מי? יובל. שיובל מתקשר, תלמדו, לא לענות. לא לענות. צריך לעשות את הצלצול. לא לענות. לא לענות. בוא'נה, יקרקי. כמה עשית? ואתה בדרך כלל לוקף אותי, אני שותק. אני גם לא זזתי, לא רצתי. איך אני אוהב לרוץ ואז לקפוץ ולשכב זה, מה זה כיף, תנסה את זה. check your fire. לא יריתי בך. ירית. יריתי, לא פגעתי. יש לי אמבוט, אני רואה את השם שלך דרך קירות. לא אמבוט, וואלק, סליחה. די! אתה רציני? פגעתי דרך הקיר. זהו, בדיוק. למה לא עשינו F5 איתה? למה לא עשינו F5 אני לא מבין. מה לא ממשיך את זה? יכולים להעיף אותם בשירות הזה. כל כך גרועים שאתה מעיף אותם בכדור אחד. טוב, זה לא ממש כדור אחד, אבל בסדר. בכללי זה נחשב כדור אחד. איי, קיל סטריק, עשיתי רמפייג'. אני עשיתי שוב, רמפייג'. לקחת אותי. כאילו! לא! לברוח! check your fire, מה זה? תקרא! טוב. לא פגעתי בך, אפילו פעם אחת. אני יודע, כי אתה בערך ירד. הנה, עכשיו ירית. מה באמת, אתה רציני? כן, הוא אמר לי פרנטי אתה פייר ואני גם רציני, אתה אדום. ראית איך פגעתי בך? קפצתי, שכבתי ויריתי, אתה באת... זה הכי כיף לרוץ ואז לשכב על משהו. כזה, תנסה על הרובה. תסתכל עליי, תסתכל. תעמוד במקום, תראה. לא פגעת. אני יודע. הלו, זוז. שלי, זוז. הלו, זה שלי. די, לא, נו. די, צריך לעשות רמפייג'. איזה כמותה! 1400! די, נו. בוא תהרוג אותם, אני לא רואה אף אחד. יש פה מישהו. שיהרגו אותך מצידי. לא, אני לא הורג. נראה, תהרוג אתה את כולם. אני יכול בינתיים לקנות משין. כן, נקנה משין. אני יכול לפוצע מישהו ברגל, עם אקדח. פתעתי. מסכן. נשבר לו הרגל מכדור אחד. יש! ביסט. כמה יש לך? 1000. תביא. אין לי. יש לי 6,000. 87. אתה יודע, אתה מקבל אותם, אתה לא צריך להיכנס לרובים. כן, אני יודע. break me down. שהתחלפתי בשוטגן בטעות. אמר, בשביל זה יש שוטגן שאפשר לקחת. חכה שנייה, אוי טוב, וייב הבא. לא לקחתם את האף באמצע וייב. לא, אני צריך לעשות משהו. צריך או רוצה? מה? יש הבדל בין צריך לרוצה. חייב, לא צריך, חייב. תתקים את הרגו אותי. ג'אגר! היי ג'אגרס. Here I come. אני אעשה סרטון! אבל אני אעשה סרטון! הוא בא אליי! לברוח! לא! אמרו לי בשקט, אבל לא משנה. אני אעשה סרטון, מה זה? בת שעשינו כזה טוב, מה זה? אבל אני עושה סרטון! לא יודע, אני עושה סרטון. אני לא יכול, אני עושה סרטון, זה מה זה?
מה רוצים ממך? להיות בשקט, אבל אני לא אהיה בשקט, אני אעשה סרטון, מה? אין כזה דבר. חד פעמי. לא יודע. אחר כך, אני באמצע, לא יכול לצאת עכשיו. בסדר, אני אשים אחרי שאני אגמור את המשחק. כן, כי אחרי המשחק אני ישר שם את הזה. יאללה. חפירות ארכיאולוגיות. לא לישון, אני לא חייב לישון עכשיו, אבל אני צריך להיות בשקט, ואיך אפשר להיות בשקט בסרטון? לא שפוי. לא שפוי, בכלל לא שפוי. בסדר, אחרי זה אני עדיין אשך לדבר איתך, אבל בסדר. אני צריך להיות בשקט. לא לקחתי להם את ה-IP5, אני לא מבין. אני לא אצעק, אבל אני אדבר רגיל. איך שאני עכשיו, כאילו, לא לצעוק. אין בעיה. אין בעיה. וואי, אני מצונן רצח. לא כמו שלשום ואתמול. מה? לא כמו שלשום. הוא עדיין מצונן. נראה לי מחרתיים אני הולך לבית ספר. אני חייב. תבוא, יאללה, מה אתה, אחרי חודשיים שאתה לא בא לבית ספר. אבל אני שוב חולה, מה לעשות? איי, כל אין השליח. דבר, אתה אומר אוף שמוף, אבל לא החיים. החיים בבית ספר לעוד כמה שנים. איזה פולה ספורטים אתה לוקח לכולם. איתי, מה נעשה בסרטון הבא שלנו? סרטון הבא נחשוב אבל. נראה לי נעשה שבת או משהו. מה נעשה? לא שמעתי אותך. שבת. מה? שבת? בשבת. מה לעשות בשבת? למה שבת? ביום שבת נעשה את הסרטון הבא אני חושב. אבל יש לנו את כל הימים. כן, אולי. לא, יש יום חמישי יש מיצב באנגלית. אבל יום... איזה יום אמרת? חמישי? כן. חמישי, נו, זה עוד מלא זמן. מחר אתה מתחיל ללמוד? לא, רביעי. לא צריך אנחנו לא צריכים ללמוד. מה? אבל אני עושה סרטון, אני לא יכול. לא רוצה, מה? פעם ראשונה שאני מצדיק אותך בעניין הזה. באמת, מה היא רוצה? שאני בשקט שאני עושה סרטון? מה היא? אבל אני מדבר בסרטון, מה, אני אדבר בלחש בסרטון? מה היא? היא לא פותחת כלום. מה? אבל אני לא יכול, זה סרטון ארוך. לא רוצה, אתה אמרת לי 45 דקות אני יכול. בסדר, אתה אמרת כן, מה לעשות? אני לא יכול, אני מקליט עצמי, לא ישמעו. אני מקליט עצמי מדבר. פח. איתי, אני לוחש עכשיו, שומעים אותי? שומעים, אבל עדיף... לא, אני לא יכול, אני לא לוחש, אני לא יכול. אמר לי 10 דקות, אני לא רוצה, אין מצב אני 10 דקות. אין סיכוי, משחק, גם עוד יימשך עוד הרבה זמן. טוב, 10:21, סבבה. תאסף 5, יאללה, לפני שגם ככה היא... מפחיד. לא, אתה מדבר. סליחה, זה יותר מפחיד. יום אחד שהיא מפעילה את הפולניות, אתה משקשק. אני כבר התרגלתי בערך, האמת, התרגלתי, אפשר להגיד. אז אכן איתי פול... לא, אני בן. אכן, איתי פולני, בצער רב, נדע לו משהו, אבל בסדר. בצער רב ובן טוב, ואנחנו מדברים על פולניותו שלי. של איתי בן צנזור. יאללה, אתה צלעי. איתי בן פולניה. אבל איתי רמה... תחיה אותי אולי, אני מת. אתה מת לגמרי? כן. אני כזה הרגתי עם השליות. אני בעלייה. נו בוא כבר, 40 שניות. gotta be alright. נתתי לך להרוג אותו. ממש. באמת, הייתי יכול להרוג אותו, ירידי בו קצת וזהו. כדור, הוא התקפל ואז באת והרגת אותו. עכשיו ג'אגר.
ג'אגר, חמודי. אני חייב לקנות לסט רווייב כי אני אקנה. 2, לא 1, כן, 2. אז יש לי 24 במחסנית, יספיק 124 כדורים? 124 כדורים, לא, תקנה. פרדטור, בוא פרדטור, מה? יש לנו פרדטור, מה? תקנה אתה, אין לי כוח. מה, אתה מספיק? אין לי כסף, יש לי 4,800, מה אני מבזבז את זה? 11,500. יופי, בגלל זה אתה צריך, אני אחפש עליך. נוחתים קרוב, יאללה, מהיר. צריך לעלות לשם, לעלות למעלה. פאק. הלך הפרדטור? לא, אבל בוא. פאק. דבר, כמעט קבע לי, לא קבע. אני הורג אותו, יאללה. להרוג את הרחוק? כן. שנייה, רצינו לה, כאילו ברץ אליי. אני להרוג את הרחוק. רק באים אליי. סוף אני מקווה יצא לנו סרטון טוב. איפה הג'גרנל? לא יודע. היינו. היינו. הרגתי את הג'גרנל. ראיתי אותו הולך לאט, חיפשתי מישהו שהולך לאט. פאק, איפה המסוק? הלך השוטר לא פגע לי אפילו. זהו. עוד אחד. יאללה. מה לקנות? עכשיו יש AK? KK. יופי, אני אחכה ל-AK וגם נקנה כדורים. אני קניתי כדורים, למה היה לי... כמה היה לי, אני כבר לא זוכר. אני אקנה עכשיו חיילים. משהו כמו למשל לך. יש לי 12,000. לי 7,774. אני קונה אנשים ופרדיטור. אתה יכול להביא לי קצת כסף? אני אישית, אני לא יכול להיכנס. אני יכול להרובים, אבל תכף ידע. יש לי בוי לחיילים ופרדיטור. אז תקנה בוי אחר כך. אחר כך כפסר. תזכור לו לקחת לי את כל ה-AK. תזכור לי. למה אתה לא חייב הרבה. הלך לי לסטורנינג. תתפוצץ עליי חבית. חבית הזאת שיש למטה. עוד שיר גם לי הולך על הסטן. אל תראה בי, זה אני. אני יודע, ראיתי. בלים עליך מלא. יש כמעט אחרי הסטן סטנד. כמעט, ממש כמעט. אני יודע, אני חייב AK, יש לך AK לקחת לי? כן, יש לי מחסנית ו-34. מצאתי AK. יופי. רגע, אני אקנה כדור. אני הולך לשמש עליך? תגיד, יאללה, לאן פה? כן. אין בוקטור, נכון. טוב, לכמה להביא לך? אתה צריך? יש לי 2,800. מביא לך אתה יכול. 1,000? כן. ו-500 ועוד 500. פעם שעבר בלוקדאון הבאת לי 500, לא 1,000. אני יודע, כי לחצתי שתי לחיצות רצופות. אז אתה רואה, אז למה אמרת לי נתתי לך 1,000? לא, כי חשבתי בגלל החיצות שעשיתי, לא ראיתי כמה. לא ראיתי שהוא לוחץ רושם סנדים, בגלל שעשיתי את זה מהר, וכלורי, אז לא שמתי לב מה עשיתי. קונטקט מדיזו הוא אמר, כן. הלו, תשאיר לי משהו. אבל הם יום לידי, מה אתה רוצה? יאללה, עכשיו אני מרגיש שיצא לנו טוב, ממש מרגיש את זה. אז תשתוק את זה. תשתוק את זה. אתה לא מכיר את המשפט הזה? מה אמר? איפה אתה גר? איפה? שגמר הרבה. איפה אתה גר? בוא לא נרחיב. איפה אתה גר? מעניין. אני בבני 2. בבני 2. קומה 2, קומה 2. כן, יבואו אנשים שיודעים איפה אני קומה 10. אני בקומה 10, מה אתם לא יודעים? פעלי בו מדרגות, כבר פעלי כן, המעלית בנו את הקומה הזאת אחרי, פשוט... לא, אתה רציני, בחיים לא עלית שם במדרגות עד לקומה 10? לא. איזה מגניב שם? שם לא. זה גנח.
מה יש שם? דלת לבנה. מה ההבדל? מה זאת אומרת? כל כך מיוחד בדלת לבנה. לא, באמת, יש דלת לבנה. אוי, איך לא ראיתי אותו מלא. זוז כבר! זוז! אני לא צוחק, באמת יש שם דלת לבנה. עשיתי גם קיסטד וגם רמפייג'. האנשים שלי. טוב, אני עכשיו קונה כדורים, אה? אנשים, אין אנשים, חביב. אנשים, יא חביבי. טוב, אני מקווה שעד 11 נגמור, למה יהרגו אותי. זה עוד חצי שעה ואנחנו כבר כמה זמן. כמה אני צריך לראשון ב-11. בוא, לאן אתה הולך? או שיתוק אותי לסטנד. ובא, צריך לשמור עכשיו. עכשיו זה רואים לפני הג'אגרים המפחידים המלחיצים, הבארות. מה? מה יש? ג'אגרים מסכים. ג'אגרים אתה רוצה לסטנד? לא, וויב הבא. וויב הבא, מגיע. הוא איתי, מה אני רואה עליו? לא הראיתי עליו, אבל כי היה לי בעיה כזאת שאני לא יכול לראות על אלה שאיתי. בעיה, אוי, לא, נפלתי למטה. אל תמות לי. חזרת? כן. אוי. שוב נפלתי למטה. אני מוכשר אני. זה תמיד נופל שם, אתה לב? אני דאגו. איזה מניאק אתה. איזה מניאק. אני הייתי יכול לעשות את 9 ואת 8. אם הייתי רץ, אני חשבתי שהוא יבוא, ואז ראיתי אותך במפה, אבל זה ישר דפקתי ספרינט, לא הספקתי. ככה תרחץ מניאק. לסטנד. לסטנד, ברוץ! לסטרווי, מה זה לסטנד? לסטנד זה רק, אתה בסוף מת גם ככה. לסטנד זה עמידה אחרונה, אז כאילו, אתה יודע, עמידה אחרונה זה אומר, אתה אחרי העמידה האחרונה, אתה מת. כזה כמו לזה לסטרווי, החיה האחרונה. משהו כזה. פרשנות רש"י עשיתי לזה. רש"י. ג'אגרים, I hate. אני עושה לראשון, חפה עליי. מי שלא מכיר את רש"י, סתם. הוא מפגר, סתם לא מפגר. ג'אגר. הרגתי אותו. אין בעיה, אני עושה סרטון, בטח. אנחנו עושים סרטון, זה נגמור. אני הולך לזה. איזה סוף סוף קנית מחשב, עם המחשב הסבא שלך. סבא, למה הוא אחלה מחשב? תצאי רק בן 70 משהו כזה. אני פצוע. לא, אני פצוע, help me. הלכו הביתה. well done. אני יכול לקנות חיילים או דברים שאני צריך. חיילים כמה נשארו לי 2, נכון? אחד שלי, אחד שלך. אחד שלי, אחד שלך. משהו כזה. או אחד שלי, אחד שלך, והשלישי... השלישי גלידה. בוא, מה אתה קופץ לי שם? אני פה, מה יש לך? זוז. השלישי גלידה. שלושת אלה שלי, מה אתה רוצה? לא, שלושת אלה שלך, אחד שלי, בדקתי עם אחד שלי, אז אחד שלי. די. די. זהו. די, חרוף. לקחתי כולו מחסנית, רגע, קח להם עכשיו. די, אז מה? אני גם הרגתי אותו. קח, יופי. גבלתי. פרנדלי פייר, מה זה? מישהו מהם. ושוב סליחה על זה שאני מצונן וחולה ומשתעל. סליחה על זה שאתה לוקח לי גם מישהו שאני הורג אותו, וגם אתה לוקח לי את הרובה שלו. סליחה באמת? יש לי כל 10 כדורים ומחסנית. וירית. מה יריתי? יריתי רק... טוב, יריתי. יש לי 28. אתה ירית? בקושי, זה 4 כדורים.
מוכן. זה היה בטעות. 1, 2. אוי, הלך לי איפה אני יושן כי נפלתי מלמעלה. איזה מטומטם, אני לא מאמין. איפה אני יושן כי נפלתי, אתה קולט? הטעות הכי גדולה שהייתה לי בחיים. סתם היו יותר גרועות וטוב שזה כאילו, אני אומר שזה הכי גרועה, זה החיים היו טובים. אם אני טועה במשהו, אז תגיע. זה נשאר בחיים, מה זה? חושב שהוא חי. הופה, נתן לי, תנזיר. אני פצוע, אני לא רוצה. Good work, team. יאללה, לסטים. מה נקנה? כדורים. אנחנו עוד במצב שאנחנו עשירים. למה? לי יש 16,500. כמה יש לך? 16,500. נו, בסדר. באמת, נחש למה לי יש 16,500 ולך לא. כי קניתי פיינל 10. מיליון פעם, לא פעם אחת. שנייה אתה מפספס אותו. אני עכשיו בזבזתי את זה, אני יודע, אבל קודם לא. קונטקט מבי זה אמר, זה משוגע גרוע. אם אתה חולה? כן. באמת, מה אתה רוצה? מה אתה מעליב? בוא נראה אותך ככה מצונן ושאתה אתה חולה ומעליבים אותך. מעליב? אתה יודע, נפל בשיר למה אתה... למה? פעם הצלחתי לטעון בזמן שאני... בוא'נה, אני לא רואה גוף אחד, תגיע עם הרב. תן לי מישהו, תן לי, נו, תן לי, יש לך מלא כסף. טייק דר. דריח, דר אתה אומר לי. דר הוא אומר לי. אם משהו אחד דר. לא. לא זרום. יש עכשיו דגה אמרתם? לא יודע. לא ידוע. כדורים בכל מקרה. זה כזה סימן שאלה וואט דה פאק, סתם לא. תראה אותי, תסתכל. אוף, זה מה זה שאפשר להיכנס במסתובבים האלה. להיכנס הייתה נחתך, הייתה כזה כמו יונה. יו, תראה, אני מסתובב עם זה, אני מסתובב. וואי, אני מגייק שיט. וואי, אני רץ לשתות. יאללה, זה יופי. עשיתי רנטייג', שכבתי כמו גדול. אני גם כאן פה כמו גדול. מה, אתה הספיק להתקדם יותר. רציתי לשתות, אתה יכול לחפות עליי? ביי. ביי לבינתיים כאילו. אני אשתדל לחפות עליך. רק איפה אתה? שמה. היה להיות, תחזור כבר. תחזור לי. תחזור. כן, חזרתי. למה? מה קרה? מה? דיברת? כן. היו שניים, כי אחד עלה, אבל לא פצע אותי אפילו. דיברת לצופים או דיברת אליי? דיברתי אליך. אבל הלכתי. בדיוק, זה הקטע. נראה מה אמרת לי בסרטון. אני אמרתי ליאור, תחזור, יאללה ליאור, תחזור, איפה אתה? ליאור. אמרתי לך אני הולך לשתות, אתה לא מקשיב. אבל שאתה לא מקשיב. וואי, למה לחשתי עכשיו? לא יודע, זה היה מוסר כזה. יאללה, תוריד את הראשון הקרוב יותר. בוא, לאן תוריד? צילו. בוא, דגון, כאן, תעשי את הראשון. אני אחפה עליך. חרד אותו? כן, זה כמעט רק אותי הרפרדת. אני הורג את השני, תחפה עליי. עוד שנייה הורגים אותי, מה זה? אני לא יכול.
חפה עליי. אני מחפה, לא כבר. אני בלכת. עוד שנייה, ראינו. הופה, רק זה לא היה עוד שנייה, הורגים אותי שוב. קשה, זה היה מאוד קשה. לי סטרפייב. עדיין לי יש, פצעו אותי פעמיים. אני הגנתי עליך, שהפצעו אותי בכוונה כדי שאתה תעשה פרדיטור. הם עוד הצליחו לפצוע אותי פעמיים. מה לקנות? אני קונה סנטריגן? סנטריגן, איך רגע לא אומר? סנטריגן. בדיוק ככה, סנטריגן, ready for deployment. קליימורים. יו, הרסתי את המעבריר של המזגן. כן? המעבריר של המזגן הרסת? בוא תראה איזה מסכים זה נראה עכשיו. אלה עם הפרד. כן, אלה עם הפרד. הלו, זוג. אני לא כמוך, אני חושב שזה איזי. אוי, נפלתי. איי, מה זה פרנדלי פייר? לא, משהו לזה. נגמר לי הכדורים. כן, נגמר לך כדורים? לא, נגמר לי הכדורים. תגיד, אני לוחש? אתה לא. יופי. לקנות סנטרי? ו... של גרנייד. אם בא לך. סנטרי של גרנייד ואז פרדטור. אני רציתי לקנות פרדטור. ACR. The best. ה-ACR זה לא כזה טוב לווייב גבוה. אני כל שניה צריך לטעון. אני קניתי גם חיילים. אני דיסנטרי גם של גרנייד. לא, מה זה? הנה, זהו, חזר. אתה קטן. זה הקלטה, זה קשה, כבד לו. איפה לשים את הגרנייד? שמאל לסנטריגן שלי. שמאל לסנטריגן. שמאל לא, מימין. משמאל הם עולים עם הזה, ירס את עצמו. איי, פוצעים אותי מישהו עליי למעלה. אני צריך לעלות למעלה. איי. הרגו אותי. הרסו את הסנטרי שלך. איך לקנות? וזה יהיה עכשיו. אני שם את הצי של הגרנדים. שם אותו פה. מה נקנה? יש לי הכל. מה, אני לא יכול לשים לקנות סנטר, יש לי פרדטור. ראית? יש לך להגים? לא. היה לך כדורים... איזה גרוע זה של הגרנייד, למה קנית אותו? כי הוא מפציץ, בוא נראה איך הוא עכשיו. תראה שהוא לא מפציץ, אני אומר לך. גרניידים, זה קשקה. איתי רצח. זה חזק זה איתה. מה? הדבר הזה שלך. אמרתי לך, הוא לא הורג, אתה הורג לי את כולם, בחברה שלך הרג את כולם, תן. תרגם. לא שלי לא הרג אף אחד, אני הרג. לא, אבל הוא עזר לך. לא אף אחד לא עזר. לקחו לי להפך. מה, למה הוא יורד? הבנתי למה הוא יורד לפה. הבנתי למה הוא יורד לפה, אני קודם צריך פה מישהו. אני לא יכול שלי פרדטור, אני כל פעם שוכח. אני צעקתי עכשיו שיט. אוי, לא. אוי. איזה מטומטם. לא, פעם קודמת כי קפצתי ממש, קפצתי כדי לחזור. אוי, חיילים. אני חייב לעשות את PM9. איזה מהיר זה. זה הרבה לקחת. PM9. מה זה PM9?
סאב משין של החיילים האלה. מה אתה רצים? תלקחת, לא קנית. לא. זה מעטים 9. היי, לשם, להגיע. יו, כמויות. היי, היה לי לאב. מה יש לך? יש לך מפציצים את הצבא. קצת יש לו איחור, אבל עדיין מפציץ. פוגע בהם, פוצע אותם. עשיתי 2 רמפייג'ים. מה? עכשיו ג'אגר. נראה לי, אם אני לא טועה. זה ווייב 28 זה טוב נגיד אם יצא לנו. כמה שיותר טוב, אבל 28 זה גם טוב. אבל, הנה בוא תראה את המזגן. איזה מזגן? זה. עשה אותו כבר? תסתכל עליו. אתה רואה את המגול הזה? יו, הוצאת את זה, זה חזק. עשיתי פשוט סכין, וגם אני רואה מעברי עזרה, זה ישר עשיתי סכין. כן. תעשה לה ראשון, חכה. חלט, תשב, הם יכולים לפגוע בך. הורדתי אותו. איך יהיה לנו עכשיו? איפה הג'לג'רמן שלי? שיצא. אופה, רק לא יודע לדרך. היי. הרסת אותו, אתה יכול להגיד, אני פשוט לראות בו. תסתכלי. 30,000 איתי, לקנות לך משין מול סוס? יש לי גם 25,000. שנייה, מה פוצע אותי? המסות. אני רציתי לקנות... איך קוראים לזה? סנטריגון. אתה עושה את אותו. קניתי 3,000. יש לי גם 30,000. כן? יו, אני יכול לקנות לעצמי סלייט אוף אנד, איתי. תקנה, אתה חייב לנו שום דבר. יו, זה קטלני. אבל תעשה זה הכי מהר, למה אתה צריך לקר בקיצור, אתה זוכר. כן. רגע, אז לקנות לך את המשינגון הזה? איפה לא, באויב הבא, אין לי זמן. קניתי סנטריגן. סנטריגן מפציץ. מגנים יש פה. לא יודע, אין לך זמן לקנות עוד סנטריגן. קניתי סלייט אוף אנד. קניתי סנטרי כבר, אתה לא רואה? קניתי, תסתכל, זה שלי. מפציץ, אני עוד לא שם. היה לי לאגים קטנים כאלה, פסים, עוד פעם פסים המעצמנים. איי, מה זה? זה עשה לי גרנייד של הדבר המשוגע הזה. אל תמריד אותם. בוא'נה, לאן אהבת אותו? איזה מצחיק זה שאתה קם לתחייה ותוך כדי אתה יורדת כזה על באחסון כזה. יאס לי תופר, אני חייב לי לעשות את זה. על הפרדטור. אבל אני שם את זה פה. אני שם את הסנטרי שלי פה. יס, לי תופר. איזה כיף. לקנות לך גם? מה? נראה לי אני יכול לקנות עוד אחד. רוצה? כן. אני לא יכול. כי יש לי פרדטור. וויב הבא. אני חייב שכחתי לקנות סלייט אוף אנד. מה שכחת? לא סלייט אוף אנד, רסט אנד. באמת, אתה צוחק. אני אשמור חזק. אנחנו מקליטים, אי אפשר. תגיד שאנחנו בסיום, תגיד שאנחנו בסיום. איה.
איזה כיף זה עם סלייט אופן, איתי. רגע, אבל יש לי פרדיטור, מה אני אעשה? אני לא יכול לקנות אותך. לבזבז אותו? מה? לבזבז את הפרדיטור. אני צריך זה. מה? גם לי לגים קטנים כאלה. אין, אני קניתי זה, כאילו, יש לי פרדיטור, אני לא יכול לקחת... מה זה, אני מרגיש ב-30 FPS, מה זה? זה לא 30 ו-20, עם דרופים כאלה. זה דרופים. אני לא יכול לקנות לסטנד, יש לי פרדיטור. כן? אתה יכול? בטח שאתה יכול. אי אפשר, כי זה אפשר לקנות גם סנטרי. סנטרי אתה לא יכול. כן, אבל הוא לא נותן להם. מה הוא כותב לך? תבזבז אותו, תבזבז אותו עכשיו, נו, בזבז, אני שעושה קובר עליך, תשכח. פרדיטור? נו, כן, פרדיטור. לא לי מקום לא כזה גדולים. לא יודע, 2620. יאללה. רואה? משתלם. יאללה, לך תקנה. לא עכשיו, סוף הורים, נגמר אני לי. ארוג אותו. טוב, אני אבזבז את הפרדיטור מסך הזה, אני אקנה לך לסטנד. לסטנד. אבל בזבזת אותו סתם, אתה דפוק. יש לי 32,000. אני רוצה לקנות לך סלייט אופנד. אני קונה גם בנייר מאוד. אני לא יכול. תפוס. חר. סתם בזבזתי. אני חייב כדורים. יש לך 5 מעניין אפשר לקנות סקוונג'ר. אני הולך לבדוק אחר כך. קנית לי? שיט, אני פרדיטור. יש. כן, אני קונה. חכה עליי, אני קונה. אני עושה פרדיטור, אני לא יכול לחכות עליך. אני קונה פרדיטור. בסדר, אני אחכה עליך, לבוטה, תעשה עליו. רגע, אני חייב... הוא בא אליך, תעשה עליו. הוא יורה עליך, זה ג'אקר. יש לי עוד שני צ'ופרים. הלכנו לסטנד. בגלל צ'ופר. הלכתי גם על הסטנד. בגלל צ'ופר הלכנו. כלב מגורמון. שני כלבים. ראיתי לך. פוק. הג'רגנות. אני במסות. אני מת, בוא למסוק. אני מת ובוא למסוק. למטוס. אני עושה פרדיטור עכשיו. אני מסוקים, אתה רואה את כלב. לא. פשוט לא ראיתי את הג'רגנות. אל תהרוג אותו, אני שמתי לו קליימור. לא ראיתי את הג'רגנות. הנה הוא, פה. אני מת, תתכנס. יופי, נשארו רק מסוקים. יש, אני לא מאמין, יש. כמה מסוקים תזהר. יאללה, שופינג, חיילים, הכל. רוץ לסטנד, גם רוץ לסטנד. עם ACR רוץ, עם ACR. אתה רוץ עם ACR. קניתי דור מיסיים. מה, למה קנית? טוב, תבדוק אם אתה יכול בכל זאת לקנות. אם לא, תבזבז אותו או משהו. אני מבזבז אותו על ההתחלה. יש, אני יכול. קניתי גם בדייר. גם אני אקנה. מהר, אין זמן, יאללה, זה מתפסה, אסור. אני כל הזמן יכול לוחש, מה יש לי? אני מפחד בלב. איזה חזקים הם. אני פצוע, מה זה? מלחיץ. איזה פרדיטור, חפה עליו. נו, איפה אתה? מה, אני לא יכול, מה זה? עכשיו אני יכול. וואי, כמותה. יש.
הלכתי על הסטן כי היו פה למעלה. מה זה חזקים מהם? לא איזה פרקים יש פה. יש קוויק דרופ, סטדי איים, סטלקר ואקסטרים. ככה. אין לי אקסטרים? חיבדתי את זה. כמה זמן? זה ייגמר שאנחנו צריכים. אני מתקסם, אני יודע. לא עוד הרבה זמן. לא, זה לא עוד הרבה, זה לא עוד הרבה זמן. כבר ממש בסיום איתי, אני אומר לך, אנחנו תהיה נפסלים. מה? היי פרדטור, אני קונה פרדטור, חופה עליי. שזה יסתיים, נלך. מה? את מה? מה אתמול? אני לא שומע מה אתה אומר. אני? אבא שלך. מה החלטתי עם הפרדטור? אי אפשר. תנסה ב4. טוב, תבטבז. אם זה ג'אגר אז תחכה לג'אגר, אתה יודע. וואי, עשיתי גם רמפייג' 1500, גם קילסטריק. יאללה, אני לא עשיתי כלום. כן, אני קוואד קיל מצליח כי מה קוואד קיל הייתי יכול. יש לי רעיון, אני שם פה בסולם. אז בוא אליי, תחפה עליי. יאללה. זה קומט. יואו, כמעט 1375. כן, מתפוצץ? כן. יאללה, אוי. לא. שייתן לי כדורים, לא משהו. איתי לגים, אני לא מאמין. לא, זה לא קורה. איתי, אני לא מאמין. זה לא קורה. וכמה שגם לחיילים האחרים יש להגיד, יש המגדלים. נגמר, לא. נגמר לשנייה. מה? למה לא חיית אותי? יש לגים? טיפה. איזה מפחיד. איתי, זה לגים מפחידים. שנייה, אני שוכב כדי לראות אולי זה יסתדר. אפשר עוד מישהו חד אליו. נפלתי למעלה בגלל זה, איפה אתה? או למעלה. נפלת למעלה? לא, נפלתי למעלה. הנה אני עולה, שנייה. אני בלאגי, מה זה? יש לי את 50 בו. הם מפחידים לגמרי. אני לא זז, אני מפחד, זה מלחיץ אותי הדבר הזה. לא פגעתי בחרתי את הדבר, פגעתי בידיים יש לך, מה זה אומר לי? שאתה שוכב ולא עובד. יש בו שני קליימורים, אני משוגע. הנה, אין לגים, עשיתי פשוט אסקייפ הרבה זמן. עצרתי את המשחק להרבה זמן כזה. ג'אגרנאוט. מה ג'אגרנאוט? אני רץ לקנות. מה אתה עושה? אתה יורד לקיר. לא, זה לא קרה שוב, נכון? הלך לי לסטרנד, זה לא קורה שוב. צ'אקר! אני עושה פרדטור. אני גם עושה. תעשה לה קודם, יאללה מהר. מה? כן, באמת הלכתי הפרדטור. וואי, כולם באים לי היי לגים. יוקה, לא בכלום, אתה טועות. איתי לא מאמין, לגים. גם לגים וגם אני טועים. אחר, הרבה שנים. אין לג, יש.
אני מת. טוב, סיימנו יחסית יפה עם לאגים, איתי. הוא 32, כל הכבוד לנו, הצלחנו, הגענו לשיא שלנו. רספקט. ומזל שרק בסוף זה קרה גם הלאגים וגם הקטע המוזר הזה שאנחנו לא רואים דברים ואנחנו לא עושים מה שכל אחד רואה ולא באמת מה שעושים. זה משהו אחר לגמרי. קטע הזוי לגמרי, טוב שזה היה רק בסוף. הגענו לשיא שלנו. טוב, יאללה ביי. יאללה ביי.